זה דווקא עניין מאוד מאוד חזק, להיכנס לחודש אלול על הכתפיים של פרשיות ראה ושופטים. ודווקא בשופטים רב לוי צבי מברדיצ'ב אומר, אם אנחנו נעשה חסד, אנחנו ממש לא תהיה ברירה לקדוש ברוך הוא. הוא מחכה לנו להתעורת דלתתא, להביא התעורת דלעילה. אם אנחנו נעשה חסד אחד עם השני, ואנחנו דן רק לקו זכות, כמה שזה קשה מדי פעם, אז הקדוש ברוך הוא יעשה את אותו הדבר. השם צילך על יד ימינך. אז אולי כדאי עכשיו לציין שהשבוע בגימו באלול היה היורצה של רב קוק. ורב קוק אמר על המשנה, ארון הכהן, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. לא שארון הכהן עמד על איזשהו קופסה בחוץ, והוא רצה לקרב את כולם. לא, רק מהנהגה שלו. ככה, ארון הכהן, בגלל שהוא אוהב את הבריות, זה מה שקרבה את כולם לתורה. אז שנזכה. את הארץ אותה אני אוהב כל יום מחדש הלב נשבר כל יום מחדש אולי מחר מתי Come on.
כולכם יודעים שאני משוגע זה דבר טוב. תודה, תודה שאתה מסכים איתי. אני משוגע על העניין הזה של אהבת ישראל. אני בטוח שרק ביחד, למדתי מספיק פעמים ממספיק אדמו"רים שרק ביחד נזכה. אז כמה שאפשר לנסות להיות ביחד כל יום, אפילו שתיים, שלושה, אבל כל הזמן ביחד.